שלום כבוד הרב. שלום. רציתי לדעת, אתה אוסר להצביע לבחירות לכנסת, לא משנה לאיזה מפלגה. נכון. הייתי רוצה לדעת באמת מה הסיבה שבכלל שאתה אומר דבר כזה. אגיד לך. היו גדולי עולם שראו בדיוק מה הציונות רוצה לעשות לעם היהודי ולהמיר את דתם ולמעט מכוחם וכו'. יש סרט שנקרא הרצל והציונות. תראה אותו ביוטיוב, בגוגל, תחפש. כשתראה אותו תבין בדיוק איך קמה המדינה ולאיזה מטרה. עכשיו, אתה רואה את הגזרות שכל פעם עושים גזרות ולצמצם את האפשרויות של הכל. נגיד אתמול אתה, בחרת באיזה מפלגה חרדית. אתה לא בחרת בעצם במפלגה החרדית.